תגיד לי, אתה יודע למה אתה פה? לא. אל תשחק איתי משחקים ילד. אתה רוצה שגרוזינים יאנסו אותך בתחת? אם זה מה הקטע שלך וזה מה שאתה אוהב, בשמחה אל תענה לי. אבל לא נראה לי שזה מדליק אותך. אז כדאי לך לענות לי. מה אתה עושה כאן? אני לא יודע. ילד, אל תעצבן אותי. אל תעצבן אותי! תגיד לי עכשיו מה אתה עושה פה. לא יודע. אתה לא יודע, אה? אין בעיה. פאבל, מושיקו! בואו הנה. כמה פעמים אתה מעשן בשבוע? איפה אתה קונה את הסמים שלך? איך קוראים לסוחר שלך? כמה אנשים מתארגנים דרכך? די, אני אדבר! פאבל, מושיקו. פאבל. חלס. עזבו אותו. אוקיי, בוא נתחיל מההתחלה. אתה יודע למה אתה פה? כי עישנתי סמים. איזה סמים עישנת? מריחואנה וחשיש. כמה פעמים עישנת בשבוע? 2-3. 2-3. אתה חושב שעשו אותי באצבע, אה? אני רואה אתה מתגעגע למושיקו ופאבל. ביום. 2-3 ביום. תחתום לי כאן. אתה חותם לי שבמהלך החקירה לא נשבר דבר, לא הוחרם דבר ולא נגרם נזק לגוף או לרכוש. פאבל, מושיקו, בואו קחו אותו לזינזנה. מה שמך? אדם זבולונסקי. מספר תעודת זהות? 201 118 112. אדם, אתה יודע למה אתה פה? כי עישנתי סמים. למה תמיד מישהו עליי מסתכל ביום, בליל, גורם לי לקלל כוס עמק, שבק, מוסד ביטוח, בדק כוסה ובעברית כוסה ממבה, כל המדעיה כוסה ממבה, כל המדעיה כוסה ממבה, כל המדעיה כוסה ממבה כוסה ממבה